בשנתיים האחרונות קרה פה דבר מאוד יפה, צמחה פה מכלום תעשייה שלמה של אנרגיה מתחדשת. למדנו המון בשנתיים האלה. לצערי רוב הידע שנצבר זה ידע על איך לחיות בתוך הסבך הבירוקרטי ופחות ידע טכנולוגי. אני מקווה שהיום אנחנו נוכל להכניס קצת דברים חדשים באספקט הטכנולוגי. חטחת לאילן וליאור נדמה לי מסולארד שדיברו קצת על המערכת הפוטו-וולטאית. אני אתמקד בתא השמש, ברכיב המרכזי של המערכת, וננסה ללמד אתכם קצת דברים חדשים. אז היום אנחנו נתחיל קצת בבסיס. קודם כל נדבר על אור השמש, כמה אנרגיה יש בו, איך נראה הספקטרום של אור השמש. נמשיך בקצרה מה זה תא שמש ואיך הוא עובד. אני בטוח שיש עדיין אנשים שעוד לא יודעים את זה. נדבר על הנצילות, מה המקסימום התיאורטי שאפשר להגיע אליו. נדבר על מה שקורה כיום גם בתעשייה, גם במעבדה, בתאים סטנדרטיים, ואיך אנחנו יכולים להתקרב לנצילות התיאורטית המקסימלית הזאת. לבסוף, בחלק האחרון של ההרצאה, נדבר גם איך אנחנו יכולים לעבור את המחסום התיאורטי של הנצילות הזאת, ונראה גם מה צפוי לנו בעשר שנים הקרובות. אז בואו נתחיל עם אור השמש. אז ספקטרום של אור השמש זה בעצם החלוקה של האנרגיה שיש באור לפי אורכי הגל או התדרים או צבעים, אתם יכולים לקרוא לזה. אם אתם רואים את הגרף העליון, ככה נראה ספקטרום של אור השמש בכניסה לאטמוספירה של כדור הארץ. הוא רציף בכל אורכי הגל, יש לו פיק מרכזי, רוב האור הוא נמצא באורך גל שזה צפוי, אבל בדיוק בצבע הצהוב, בגלל זה השמש שלנו היא צהובה. אתם רואים שאחרי שהוא חודר את האטמוספירה, מהגרף היפה והחלק הזה, אנחנו מקבלים הרבה אזורים מתים, שנקראים, הם לא בדיוק חלונות אטמוספיריים, בדיוק ההפך, שבעצם יורדים לנו בגלל כל מיני מולקולות שיש לנו באוויר, כמו חמצן, אדי מים ו-CO2. מה שקובע מה נשאר לנו בסוף, כמה אנרגיה נשארת לנו בסוף, זה המרחק שהאור עובר בתוך האטמוספירה. ולמרחק הזה יש יחידה שקוראים לה מסת אוויר, או air mass, AM, כמו שכולכם מכירים בטח מדפי הנתונים של פאנלים פוטו-וולטאיים. המרחק הזה אומר פשוט מה הדרך שעובר אור השמש עד שהוא מגיע אל פני השטח, כמה אטמוספירות. AM0 זה בעצם בחלל החיצון, AM1 זה אור שעבר בדיוק אטמוספירה אחת, זאת אומרת השמש בדיוק ב-90 מעלות מעלינו, וככל שהזווית של השמש יורדת, אז המרחק שהוא עובר גדל, ובגלל זה גם היחידות AM גדלות. AM1, 1.5, ובאירופה או בצפון גם 2, 3 ו-4. דרך אגב, STC, Standard Test Conditions, זה בעצם התנאים שבהם נמדד האספק שרשום על הפאנל מאחורה, זה בתנאים של AM 1.5. אם אתם יכולים לראות פה מהזוויות, זה בערך זווית של 50 מעלות מהקרקע עד לשמש. מה קורה בישראל? אז פה יש קצת טעות. מסת האוויר בקיץ היא לא AM0, זה בחלל. היא מתחילה, המקסימום הוא AM1, שהשמש נמצאת בדיוק מעלינו, ובישראל למזלנו רוב הזמן היא נמצאת באזור הזה. המינימום שאנחנו מגיעים אליו בחורף, הנקודת מינימום זה מסת אוויר של 1.8. עוצמת הקרינה, שזה דבר אחר, זה כמה הספק בסך הכל יש בספקטרום. בקיץ הוא מגיע למקסימום של 1 סן, של 1000 וט למטר רבוע, והמינימום בחורף זה באזור ה-800 וט למטר רבוע. אלה נתונים ממוצעים, ברור שיכול להיות עלייה או ירידה באיזה שנה מסוימת. אם אתם יכולים לראות, תזכרו ש-Standard Test Conditions זה במסת אוויר של 1.5 וקרינה של 1 סן, שזה דבר שבחיים לא קורה במציאות, זה לא דבר מציאותי. כשיש מסת אוויר של 1.5,
הקרינה היא יותר נמוכה. בגלל זה המספר הזה, ה-200 ואט, 250 ואט, המספרים שרשומים מאחורי הפאנל, הם לא בדיוק בתנאים מציאותיים. בישראל המצב שלנו די טוב, כי אנחנו כן מגיעים לרמת קרינה מסוים, גבוהה. המסת אוויר שלנו יחסית מאוד נמוכה, כי השמש יחסית רוב הזמן ברום מלא, ב-90 מעלות, אבל הטמפרטורה פה, זה מה שהורס אצלנו את ההספק, היא יכולה להגיע, טמפרטורת התא עד 40, עד 50, 45 מעלות, וזה יכול להוריד עד 10% מההספק של ה-Standard Test Condition. בקצרה, איך עובד תא שמש? אז תא שמש הוא בעצם דיודה, מי ששמע על הרכיב הזה ממיקרו-אלקטרוניקה, זה רכיב שמעביר זרם רק בכיוון אחד. פה זה לא מעניין אותנו. ההבדל מדיודה לתא שמש, זה פשוט תא שמש הוא דיודה שחשופה לאור. מה חשוב לנו כן לדעת? חשוב לנו שני פרמטרים. החומר שממנו עשוי, פרמטר אחד שלו זה פער האנרגיה. הגודל הזה בעצם, שזה בעצם האנרגיה שדרושה לשחרר אלקטרון מאזור שהוא קשור לאטום, לאזור שהוא משוחרר ובו הוא יכול לתרום לזרם או למתח. פרמטר שני זה איזה ריכוז אלקטרונים יש לנו בחומר. דיודה זה פשוט חיבור של שני סוגים של חומרים, במקרה הזה סיליקון, אחד עם הרבה אלקטרונים ואחד עם פחות אלקטרונים, עם מחסור מאוד גדול, סוג N וסוג P, כאשר מחברים אותם ביחד נוצר לנו באמצע שדה. שדה חשמלי, וזה הדבר החשוב בדיוק. כל דבר שיש בו שדה חשמלי בעצם יכול לעשות לנו אפקט פוטו-וולטאי. בואו נראה איך זה עובד. לפני שנראה מה קורה שיש אור, בגלל שיש שדה חשמלי, אז אם אנחנו מזרים זרם או שמים מתח בכיוון השדה, אנחנו מקבלים זרם שעולה מאוד מאוד מהר, זרם מאוד גבוה. בצד השני, אנחנו מקבלים כשכמעט אין זרם, כי השדה החשמלי הזה מתנגד לשדה שאנחנו שמנו, וקיבלנו אופיין, כמו שאנחנו מכירים, של דיודה. ברגע שיש אור, פוטונים, האור מורכב מחלקיקים קטנים, אין להם גודל פיזי, שנקראים פוטונים, שמה שהפרמטר הכי חשוב שלהם זה האנרגיה שלהם, שנקבע בעצם לפי הצבע שלהם או לפי אורך הגל שלהם. לדוגמה, אור כחול יהיה עם אנרגיה יותר גדולה מאור אדום. ואז מה שקורה, לפוטון שמגיע לתוך החומר יש שתי אפשרויות. או שהוא נבלע בתוך החומר, או שהוא עובר דרך החומר וממשיך הלאה, כמו אור שמש שעובר דרך חלון זכוכית. אוקיי? אם הוא נבלע, מה שהוא עושה, הוא פשוט נוטל את האנרגיה שלו לאלקטרון שקשור לאטום, ומשחרר אותו שהוא יוכל לתרום לזרם. איך יודעים אם הוא ייבלע או לא? רק פוטון שהאנרגיה שלו גדולה מפער האנרגיה, יכול להיבלע. פוטון שהאנרגיה שלו יותר נמוכה, הוא החומר שקוף מבחינתו. הקציות, אז מה שזה קורה פשוט, ברגע שכן יש אור, עם אנרגיה מספיקה לעלות אלקטרון, בעצם לשחרר אותו, אנחנו מקבלים תוספת של זרם. האלקטרונים האלה יוצרים זרם, הזרם הזה מתווסף לאופיין זרם מתח. ואז במקום אופיין שהמרכז שלו הוא סביב האפס, האופיין הזה זז למטה. איך זה דומה לאופיין שאנחנו מכירים בדפי נתונים של הפאנל בפוטו-וולטאים? תסתכלו רגע על הרביע הרביעי. אם אנחנו לוקחים את הרביע הזה והופכים את כיוון הזרם, אנחנו בעצם מקבלים את האופיין שאנחנו מכירים מדפי הנתונים. פשוט תא שמש זה פשוט דיודה שאפילו עליה הערה, הוא חשוף לאור, ובגלל זה ברגע שיש הערה האופיין זז ואנחנו מקבלים את העקום הזה. כמו שאתם מכירים, הנתונים החשובים פה זה הזרם שורט סירקט, הזרם הכי גדול שיכול להיות, המתח אופן סירקט, המתח הכי גדול שיכול להיות, ובאמצע הנקודה שנותן את האספק המקסימלי. אז סיימנו עם איך עובד את השמש. עכשיו נדבר על מה הנצילות המקסימלית שאנחנו יכולים להגיע אליה, או מה הבעיות שיש לנו בתא שמש, שם אנחנו לא יכולים לנצל את כל האלף וט למטר רבוע שהאור השמש נותן לנו. אז אם תסתכלו על התמונה בצד ימין, אמרנו את זה, דבר ראשון, רק פוטונים שהאנרגיה שלהם גדולה מפער האנרגיה, נבלעים בחומר. כל השאר, אוטומטית, אנחנו בעצם נאבדים, הם לא נבלעים, עוברים דרך החומר, ואנחנו לא מנצלים את האנרגיה הזאת. אם אתם רואים פה, זה תמונה של ספקטרום השמש,
אם בדיוק איפה שנהיה השטח המלא, זה השטח שתא השמש של סיליקון, זה היה חלק שהאנרגיה מנוצלת. כל מה שמצד שמאל פשוט לא מנוצל. עוד מנגנונים של עיבוד אנרגיה, זה אם יש לנו פוטון שכן האנרגיה שלו גדולה מפער האנרגיה, הוא כן נבלע בחומר, כל עודף האנרגיה שלו מעבר לפער האנרגיה, אנחנו לא משתמשים בו. כי בעצם הוא מאבד את האנרגיה הזו שלו להתחממות של תא השמש, ואנחנו מנצלים רק את החלק ששווה לפער האנרגיה. עוד עיבוד יכול להיות, זה הפסדים של מתחים במגעים, בצומת, וכל מיני עיבודים באמצע על אלקטרונים שלא מגיעים אל המגעים בסוף, בייחוד עיבודים בפני השטח. בואו נחשב רגע מה הנצילות שאמור להתקבל בתא שמש כזה, תא שמש סטנדרטי. נחשב את כל הפרמטרים האלה. קודם כל, 40%, אם נסתכל על שורה הראשונה של הטבלה, מהאנרגיה איבדנו רק על זה שהשתמשנו בחומר בסיליקון, 40% מהאנרגיה של השמש לא נקלטת בסיליקון, לא נבלעת בסיליקון. עוד 40% בעצם ממה שכן נקלט, אנחנו מאבדים על זה שעודף האנרגיה של הפוטונים גם הפך לחום ואנחנו לא משתמשים בו. עוד עיבודים קטנים של 5% על נושא מטען שלא הגיעו למגעים. הפסדי מתחים, עוד 30% ממה שנשאר. מהפיל פקטור, הפרשים בין הזרם שורט סירקט והמתח אופן סירקט למתחים של ההספקים ההספק המקסימלי, עוד 13%. אם מכפילים את כל הנצילויות האלה, אנחנו מקווים שתא השמש סטנדרטי צריך להיות בסביבות, עם נצילות שבסביבות ה-20%, וזה באמת מה שקורה. עוד לפני שחשבנו הפסדים חיצוניים, אני אגיע להפסדים החיצוניים. עכשיו שאנחנו יודעים את כל הדברים האלה, מה זאת הנצילות התיאורטית? מה זה המחסום התיאורטי של הנצילות? המחסום התיאורטי מדבר על תא שאנחנו עושים אותו הכי אידיאלי שיש. מה זה אומר הכי אידיאלי שיש? שכל ההפסדים שאנחנו מתייחסים זה רק שני הראשונים. כלומר, אחרי שבחרנו את החומר, אנחנו מניחים שלא נאבד שום נושא מטען למגעים, שלא יהיה שום הפסדי מתחים, שלא יהיה לנו שום פיל פקטור. אם נדיוד האידיאלית, הכל יהיה אידיאלי. אנחנו משתמשים רק בשני העיבודים הראשונים. והנה הגרף. אנחנו רואים שיש פה גרף, תסתכלו על הגרף האמצעי, שכל החומרים, סיליקון, גליום ארסניד, קדמיום טלוריד, אם אתם מכירים, פנאים של פר סולר, דיברנו היום, מורפוסיליקון, זה פנאים של טין פילם, כל החומרים האלה הם בסביבות בין ה-25 ל-30%. זה מחסום הנצילות התיאורטי. לא יכול להיות שתא השמש רגיל יעבור את הנצילות הזאת. עוד לפני שדיברנו על כל מיני הפסדים אחרים. משהו מעניין שנחזור אליו אחרי זה, תראו שאם מרכזים את אור השמש, לא משתמשים, לא חושפים את התא לשמש רגילה, אלא משתמשים במראות או בעדשות, הקומה קופצת למעלה ואנחנו יכולים להגיע אפילו עד 35% בריכוז של פי אלף. זה משהו מאוד מעניין, אנחנו נדבר עליו בהמשך. עכשיו נדבר קצת על הפסדים חיצוניים. הפסדים חיצוניים זה הפסדים שבכלל לפני שהפוטון הגיע לתוך התא. איפה עוד יכולים להיות הפסדים? למשל המגעים. הרי בפני השטח של תא השמש יש לנו מגעים שנראים כמו אצבעות, והם חוסמים בעצם את השמש. חוסמים את האור, האור מוחזר מהם. חוץ מזה, גם פני השטח של הסיליקון יכולים להיות החזרות, אפילו בפני השטח התחתונים גם יכולים להיות החזרות. פוטונים של, לא נבלעו בתוך פני השטח, בתוך התא, אלה, כל אלה נקראים הפסדים חיצוניים. אחרי שמחברים את כל ההפסדים האלה, מגיעים שתא השמש סטנדרטי, וזה מה שיש היום בתעשייה, יגיע לאזור 18% נצילות מקסימום. עכשיו אנחנו נדבר איך פותרים את הבעיות האלה, איך כן אפשר להתקרב למחסום הזה של ה-25-27% גם בתאי שמש סטנדרטיים. אחרי שנדבר על הנושא הזה, נדבר גם איך עוברים את המחסום הזה.